מה עשית לה? אתה לא מזיז לי אותה. היי, מה יש לכם? אני מצטערת אם הרגשתי שאני לא איתך. למה? כי לפני כמה שנים צחקו עליך באיזה טיול פגדיל. אל תחלי עליי ככה. אחרי איך? ככה, כי לא את מרחמת עליי. אמבר, אני פה בשבילך. גם אני בשביל. מה שאני חושבת עליך, חכם, ואתה רגיש, ואתה מיוחד. אמרתי לך שזה לא יעבור. רגע. פחות על משהו אחד אנחנו מסכימים. שנייה, נו, עומר, חכה רגע. שניכם ממש מזכירים אחד את השני, שניכם פשוט תקועים בכיתה ה', תתבגרו כבר. לא משנה מה את חושבת שיקרה, שום דבר לא ישתנה. לא, זה לא נכון, עומר, אנשים כן יכולים להשתנות. גם אני יכולה להשתנות. זה נראה לך הגיוני שכל כך הרבה זמן יש לי בית רק ועדיין עושה מסיבה. אתה בעניין? רציתי להזמין אותך, אבל ידעתי שלא תבוא. תגיד לו שזה לא אתה. עומר, אם אתה לא מספר לי הכל עכשיו, אני באמת הולכת לשם. תרגי, אני אספר לך הכל. תודה שאתה נשאר לשם. אין בעיה. פשוט חושב שאולי כדאי שתגידי לי עידו. אולי, מסתדרים פה לגמרי. מה אתה עושה פה? זה אמצע הלילה. ג'וקי. זה כיף לי, זה איתך ככה. גם אם מתעצבנים וכועסים מדי פעם, אז זה עובר וחוזרים לרגיל. אז תבואי איתי לפריט המורנו. אתה משפיע עליה לרעה. הרחק מן. אתה לא מבין שכל מה שאתה עושה רק מרחיק אותי ממך? פעם אחרונה שבדקתי מי שפורץ למכוניות נקרא עבריין. הוא הרבה יותר מזה. האחרונה, הקשר שלנו כבר לא... גם השעה. עכשיו, סרקה, זה פשוט דרך אדוני להגיד שאתה רוצה להתערב.